get drunk to pass the time. Is that alright? Is that alright? Let's roll up some. Let's pour up some. Let's roll, let's pour, let's roll up some. Let's pour up some. Let's roll up some. Let's pour up some. Let's roll, let's pour, let's roll up some. Let's pour up some. Sometimes I get high. בשמנו ובשום כל העובדים, רוני, תודה גדולה. ואי אפשר שלא להזכיר את הצוות הנפלא של קלאבוטר. תודה רבה לקלאבוטר. ומפתחים את תרופות שמרפאות אנשים. לא ידענו מה לקחת, לקחנו הכל מהכל. מהמסאז' ומהחינוקים והמסיבות האלה. כל הכבוד לקלאבוטר, כל הכבוד לטארו על האירוח. היה אוכל חבל על הזמן. כל העובדים ייהנו, אנחנו מעריכים אותם ורואים שהם מעריכים אותנו. היה לנו ממש מושלם, אירוע מכל הלב. הכל נקי, אסתטי, אוכל בשפע וטעים, הופעות, צוות איכותי ברמה גבוהה מאוד של רקדנים, של שחקנים, גיוון של גם הצגות ילדים, גם הצגות המבוגרים, מושלם, הבריכות מחוממות, מסיבות קצב, הופעות של אומנים מדהימים והכי פופולריים של עומר אדם וסבלימינל. היה מושלם, מרגשה של חול בארץ. כל היום יש לך פעילויות, מתנפחים, סיבת שלג, מופעים, אין סוף של אטרקציות. כל היום יצאתי מהמלון, לא בזבזתי שקל בחוץ. אי אפשר כך, באתי לבזבז, ליהנות, מה יהיה בסוף? שלכם יום טוב.